תלמיד חכם עצום, רבי אברהם סבת. תלמיד חכם עצום, אוהב תורה ורבנן. זה, איך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, בכל ביתי נאמנו. אין, אין נאמנות שאי אפשר לתאר אותה. הכנסתי אותך לפה בגלל שאומרים שחרדים לא מתגייסים לצבא. אז אתה בעל תשובה, אני מבין, רואה, אם אתה ליד הרב רונן שאולוף, סביר להניח שהוא חטף אותך מהדרך. אז אני רוצה שתיתן מילה טובה לרב רונן שאולוף, בזמן שאתה חייל ומרחיקים בין השניים. אחד הדברים שהרב הוא לימד אותנו, זה בראש ובראשונה זה להיות בן אדם. והדוגמה האישית שהוא בא והוא מראה לנו והוא משמש לנו, בכל הדרך הזאת היא ככה איזה מילה אחת, שהיה לפני איזה שנתיים דווקא על שיעור שהרב עשה על מישהו שהוא עשה את התשובה אולי הכי הכי מופלאה, שזה היה מנשה מלך יהודה. זה היה שיעור שלפני שנתיים, צריך לבוא ולראות את הרב, זה היה איזה מישהו שם, אני לא רוצה ככה, ממש כאילו היה על הפנים, במצב שעל הפנים, וגם אתה רואה בתנועות גוף שלו, שהוא היה על הפנים, והוא עמד וחיכה לרב ועשה תנועות של, היה איתי בכור, אז זה היה, ככה אתה רואה את הרב, ככה, את הבחור, מתנועה במשך 40 דקות, עמד שם בצד, והוא חיכה וככה אמרנו, טוב בוא נזיז אותו, כאילו, אז אמרתי להם, לא, אל תזוז אותו, בוא נראה מה הרב יעשה, בוא נלמד, זאת תורה, אנחנו מה, אנחנו התלמידים, בוא נראה איך הרב הגיב לסיטואציה הזאת, אתה לא תאמין, אנחנו עומדים ככה בצד, והרב בא אליו, שם עליו את היד, לא מתבייש, עושה את התנועות שהוא עושה ככה. אז אמרתי להם, ככה, בצד בלי שאף אחד שם, אמרתי להם, תראו מה זה. שאמרו שיוסף הצדיק, למי הוא המתחבר? לכל הילדים של מי? של בילה וזלפה. למה? הם היו הכי פחותים. אמרתי להם, זה הרב שלנו. הוא מתחבר למישהו הכי פחות. למישהו הכי לא בגובה. הכי... הכי פחות נתחבר להכי פחותים. וככה? לא, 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 חס שלום. אמרתי להם מה, וככה? חס שלום, חס שלום. וככה אפשר לבוא ולראות ולקחת את הדוגמה הזאת, שאולי, אולי איזה רב אחר לא היה רואה את זה ככה, אבל הרב הזה, אתה לא יודע, הבחור הזה שהוא חיבק אותו, היה נראה לנו לא בסדר. אני דיברתי עם השותף שלו, אחרי איזה, לפני איזה חודש, אני פגשתי אותו, גיליתי שהם פתחו עמותה, לזיכוי הרבים. הבחור הזה, שנראה לנו ככה לא בסדר, פתחו עמותה לזיכוי הרבים. והם עושים שיעור, והם מביאים, בשיעור בפתח תקווה. פתח תקווה. הם עשו שיעור, הם הביאו הזיכוי הרבים ב-10,000 שקל. ספרים, הכל, באו, חילקו ככה. ממה? מחיבוק. מאהבה. מאיזה מילה טובה. כל זה קרה מחיבוק? כל זה קרה... מחיבוק. אז בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה, בוא נזוז טיפה לימינה ככה. הרב עוד מעט, עוד שנייה ממש הרב עובר לכאן. אוקיי. בשנייה הזו אני אגיד לאותן צופים, אותם מאזינים, אם יש לכם שאלות לכבוד הרב, אתם יכולים לכתוב לנו באתר, באפליקציה, בלוויין, סליחה, באתר אפליקציה, וכמובן, כמובן, על דפי הפייסבוק והיוטיוב. בהמשך השידור אנחנו נפתח את הקווים ואתם תוכלו ממש לעלות לשידור ולשאול את הרב בדיוק כמו שאני שאלתי, מה שאתם רוצים, איזה שאלה שאתם רוצים. אבל לא עכשיו, שנפתח את הקווים, הרב בזמן, שאלה אחרונה ואיתה גם נסכם, מה הזכות של מזכה רבים שעכשיו משתף את התוכנית הזו לעוד יהודים, מסיבות צפייה, שולח בוואטסאפים, עושה עם זה רעש, פותח בית מדרש עכשיו וירטואלי, אינטרנטי. מעלת זיכוי רבים? אני לא חושב שבכל התורה יש מעלה דומה לה, מסיבה אחת. אין אבא שלא רוצה שהבן שלו יחזור אליו. ובוא אני אתן לך דוגמה הכי פשוטה. כמה ילדים יש לך שיוברים, רבי יונתן? אני רווק, הרב. אתה רווק. אחד כמוך רווק. אולי אחרי הברכה של הרב. איזה פספוס. מה, בן כמה כבודו? צעיר. צעיר. רווק? כן. עוד השנה בעזרת השם, עוד השנה. אמן. ותבוא בעזרת השם יש את חייל מי ימצא. אולי מי יודע, אולי אני אצא ניסויים בדרשו של הרב. אני לא יודע, אני לא יודע איפה זה יפגוש אותי. אבל בעזרת השם שולחה ילדים. אמן. וכמה שיותר. יש לנו דוגמה הכי יפה בעולם. שהיא? היו כבר שבועים בעזה, נכון? נכון. כמה היו מוכנים לשלם על שבועי גוף? הרבה. כדי שיחזור להורים שלו, נכון? הרבה מאוד. 1,000 מחבלים. נכון. אמת? נכון. תראה אתה בתור אבא, יש לך מום
עם חמאסניק על ילד אחד מתוך 20. אומר לך, ראש הממשלה, אל תיתן לו את כל מה שיש לך. למה? מחר הם יחטפו, ככה יעשו לכולם. ילמדו מזה אחרים. אתה יודע מה, מה יש לך? ואתה אומר לראש הממשלה, אני יש לי 20 מיליון, אם מבקש 20, גם אותם אני אתן לו. אומר לך, חמאסניק, חוץ מ-20 עוד, יש לך, אתה אומר לו, בתים, עסקים. אומר לך, כל מה שיש לך, תשאר אני, ותן לי, קח את הילד שלך. אומר לך, ראש הממשלה, אבל עזוב, למה? תן לי, אני למסע. אתה אומר לו, לא, אני רוצה לבן בחזרה. יותר מזה אני אגיד לך. הוא יגיד לך, יש לך עוד 19. מה, בשביל בן 20? אחד מתוך 20, זה לא אחד מתוך 2, ותר. אתה תוותר? לא תוותר. לא. והקדוש ברוך הוא, חמאסניקים, ערבים, פוליטיקאים, להבדיל, גויים, כל העולם מונה 8 מיליארד, כמו חולות. יהודים יש כמו יהלומים. אני רוצה שתשלם על כל אחד כל סכום, כי כל אחד זה הבן שלי. ואם אתה תשלם בתור אבא 20 מיליון ואת כל הנכסים צ'רט גרוגו במלונה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוכן לעזוב הכל. מוכן ורק תביא את הבן שלי בחזרה. ועם שידור כזה, יקרב מישהו, יחזיר מישהו, אתה יודע מה עשית? אתה מכרת את כל מה שיש לך כדי להשיב יהודי לאבא שבשמיים. יש מעלה יותר גדולה מזה? אין יותר גדולה מזה. הרב, זה מה שקרה לנו היום בזכותך. היום הגיע לכאן בחור שפנה אלינו לערוץ 2000, ביקש תפילין. הוא אמר, אני הרבה זמן מחפש ואין לי תפילין. אני אראה לרב תוך כדי את ההודעה ואפילו אקריא את זה למאזינים. ראובן בן יוחנן מנהל לתוכן של ערוץ 2000 שולח לי את זה, והרב כך לשון ההודעה. שלום, רציתי לשאול אם ערוץ 2000 המקסימים יכולים לתרום לי תפילין, אני מתחזק כבר כמה חודשים ויש לי בעיה להשיג תפילין. אשמח אם ערוץ הנהדר הזה יכולים לעזור לי, וזה ממש חשוב לי. עם מספר הטלפון אני מחייג אליו, בחור בן 16, שכבר כמה חודשים מנסה להשיג תפילין, ומדי פעם הוא פוגש בחנויות של הרב רונן שאולו וכל מיני עמדות של הרב רונן שאולו. זה רעיון של מי שישב פה. אמרתי לך, הוא היה מכבה שריפות, הוא עכשיו מכבה את השריפות בלבבות ובבתים של ישראל. אז הוא זכה ככה, ואז הוא אומר לי, אחרי זה אני מגיע לשיעורים, הרב סניר גואטה, הרב רונן שאולוב, הוא אמר, השיעור הראשון שלי היה של הרב רונן שאולוב. איזה, איפה ראית את זה? ביוטיוב. עכשיו, בשביל שהמאזינים יראו שאני דובר אמת, בדיוק לפני שעה בדיוק סיימנו תוכנית עם הרב דוד אלקיים והרב שלום ארוש. את תחילת השידור עשינו עם הילד הזה, הוא הגיע לכאן, הייתה מישהי שתרמה לו תפילין, היא מגיעה אליו ביום ראשון עם התפילין מנהריה אליו, וזה התחיל משיעור אחד של הרב ביוטיוב. אז מי יודע, אולי בעוד שנה, שנתיים, אנחנו נפגוש עוד יהודי ששמע את השיעור הזה עכשיו, וקיבל על עצמו תפילין. מי יודע? אתה מדבר על נהריה? מישהו ליד נהריה, הכין שיעור לא מזמן. תראה מה זה, לעשות שיעור. עשינו אצלו שיעור בבית. על מה דיברנו? על? דיברנו על הלוואות בריבית. אחרי השיעור יצאתי, בא לי בן אדם, אמר לי, שמע, אתה יודע, דיברת עליי. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אני מלווה בריבית, יש לי קף של 2.5 מיליון. אמרתי לו, סליחה, לא התכוונתי עליך. אני בשיעור, אני, כמו שאמרת, אני בובום, אבל עכשיו אני אחבק אותך, והלוואי שתוציא, תוציא את זה ממך. הוא אומר לי, אני חייב להוציא, תעזור לי. אמרתי לו, אני אעזור לך. בוא. עזרתי לו. אתה לא מאמין. לפני הקורולה הזאת, התקשרה אליי מישהי, שהוא כנראה היה לוקח מן את הריביות, רנטות כל חודש. מה הוא ספר לי? שמישהי הזאת הייתה חייבת כסף בשם אבא שלה. שילמה, עזרה לאבא שלה לשלם את הריביות. הוא אמר לה, אל תשלמי לי יותר, גם תעשי חשבון עם הקרן, תורידי מה שיהיה לך, תשלומים של 500 שקל. היא אומרת, מה קרה לך? זה אמיתי? אומר לה, אני חזרתי בתשובה. באמת? אני חוזר וזה? איך? הוא אומר לה, אני שומע איזה מישהו בשם רונן שאולוב. היא אומרת לו, אתה יודע מה? אם זה גרם לך לזה, שלח לי אותו. היא לפני הקורולה הזאת הייתה בשיעור שלי בצפון בקריית ים. היא אומרת לי, עיניים למטה. אומרת, אני חוזרת בתשובה 4 חודשים. וואו. אמרתי לה, איך, מה? אומרת לי, אתה החזרת בתשובה מלווה בריבית? שהמלווה בריבית, מה, עשה ויתר לאבא שלי על הריביות. וזה גרם לי לחזור בתשובה מהשיעור ש... מי שהכין את השיעור הזה בצפון, כל הזכות של המלווה שהפסיק, ושאלה שחזרה בתשובה, כל הזכויות של מי שהכין את השיעור בצפון. ואתם יכולים להכין את זה כבר עכשיו. אז יכול להיות שאתם מפחדים ממנו, יכול להיות שהוא מרגיע אתכם, אבל בסופו של דבר הוא הכי מחזק אתכם. אנחנו יוצאים להפסקה מוזיקלית קצרצרה, ומיד לאחריה, הרצאה מרתקת של מזכה הרבים הגדול, הרב רונן שאולוב. אל תלכו לשום מקום, אנחנו מיד מתחילים.